משיבת נפש, עוד ד' ברשות רבנו הקדוש, צדיק יסוד עולם, נחל נובע מקור חוכמה, רבנו נחמן בן פייגה. אומר רבנו הקדוש, צריך לדעת שהשם יתברך מתפאר אפילו עם הקל שבקלים שבישראל. אפילו פושעי ישראל. כל זמן שהשם ישראל נקרא עליו, יש בו התפארות פרטי שהשם יתברך מתפאר עמו. איזה דיבור, השתבח שמו לעד, איזה דיבור. רק לראות את זה, אומר רבנו, אומר צריך לדעת. צריך לדעת, זאת אומרת שזה צריך להיות בתוך הדעת של הבן אדם. אדם צריך לאחוז את זה כל הזמן. שהשם יתברך מתפאר. מה זה מתפאר? תחשבו עכשיו בן אדם קונה איזה רכב חדש, ככה נוצץ, חדש דנדש. הביא איזה וילה עם בריכה, הביא איזה בגד שהוא אוהב. זה דברים שבן אדם מתפאר בו. יש בן אדם שמח, יש משהו מתפאר. עכשיו הבן שלך ככה הצליח באיזה משהו טוב, את מתפארת בו, וואו. תראו את הבן שלי, איזה יחידה הוא משרת. תראו את הבן שלי, איך הוא סיים תואר. תראו את בן אדם מתפאר. אז אותו הדבר גם השם יתברך מתפאר אפילו עם הקל שבקלים שבישראל, היהודי הכי פשוט. הקדוש ברוך הוא מתפאר בו. עכשיו לא רק קל שבקלים. אומר רבנו הקדוש, אפילו פושעי ישראל, כל זמן ששם ישראל נקרא עליו, יש בו התפארות פרטי שהשם יתברך מתפאר עמו. כל עוד הבן אדם הזה מזרע ישראל, כל עוד אותו יהודי הוא זרע ישראל, אפילו פושע ישראל. אתם יודעים מה זה פושע ישראל? עבר כל עבירה אפשרית. הוא פושע. כל עבירה שבתורה עבר עליה. בן אדם עבר על כל עבירה שבתורה, כל עוד הוא עדיין נקרא ישראל, כל עוד שם ישראל יש עליו, הקדוש ברוך הוא מתפאר בו בהתפארות פרטית. תראו, זה הבן שלי, מתפאר בו. שם יתברך מתפאר בו בהתפארות פרטית. ולכן, אומר רבנו, מה שיוצא מהדבר הזה, אני ממשיך לקרוא, על כן אסור לאדם לייאש עצמו מהשם יתברך. שימו לב. אסור לאדם לייאש. לי אסור להתייאש מהשם. למה? כי השם לא יתייאש ממך. השם אף פעם לא יתייאש ממך. אפילו הבן אדם הכי פושע בעולם, השם לא יתייאש ממך. הוא מתפאר בך בהתפארות פרטית. השם אף פעם לא יתייאש ממך. לכן אסור גם לך להתייאש ממנו. אבא אף פעם לא ויתר עליי. אבא אף פעם לא רק שהוא לא ויתר עליי, לא רק שהשם יתברך לא ויתר עליי, הוא מתפאר בי. אז איך אני יכול לייאש את עצמי מהשם יתברך? לכן אסור לאדם לייאש את עצמו מהשם יתברך, אפילו, אני ממשיך וקורא מילים של רבנו, אפילו אם קלקל ופגם הרבה מאוד חס ושלום. גם אם בן אדם עשה כל עבירה אפשרית. גם אם בן אדם עשה את העבירות הכי חמורות. אפילו קלקל, כל קלקול אפשרי, פגם כל פגימה אפשרית. אבל אסור להתייאש מהשם יתברך. למה? כי עדיין לא פסק חביבות השם יתברך ממנו כנ"ל. כי השם יתברך לא התייאש ממנו לעולם. עדיין אותו יהודי, עדיין אני חביב אצל השם יתברך, למרות שפגמתי וקלקלתי, השם יתברך עדיין מתפאר בי. ועל כן, עדיין יכול לשוב לשם יתברך. ברגע שאני מבין שהשם יתברך מתפאר בי ואוהב אותי בכל מצב, השם יתברך מתפאר בי. התפארות זה level אחר. להתפאר, אנחנו מתפארים במשהו שהוא מיוחד, במשהו שהוא לא שגרתי. עצם זה ששם ישראל עליי, השם יתברך מתפאר בי. אם השם יתברך מתפאר בי, אז זאת אומרת שהשם יתברך לא מתייאש ממני אף פעם, למרות שקלקלתי ופגמתי. אז איך אני יכול להתייאש מהשם יתברך? אסור לי להתייאש מהשם יתברך. לי אסור להתייאש מהשם יתברך. למרות שעשיתי מה שעשיתי, שקלקלתי, שפגמתי, חטאתי. למה? אסור להתייאש. כי עדיין לא פסק חביבות השם יתברך מאיתי. כי אני חביב בעיני השם יתברך. ולכן למרות הכל, אני עדיין יכול לשוב לשם יתברך. ממשיך רבנו ואומר, והעיקר הוא על ידי אנשי אמת, שהם יכולים למצוא
גם הטוב וההתפארות שיש אפילו בגרוע שבגרועים, ולהשיב הכל השם יתברך. אומר רבנו באמת איך העיקר שהבן אדם יכול להתקרב על ידי אנשי אמת, שבן אדם מסתובב עם אנשי אמת, נמצא בחבורה של אנשי אמת, שאנשי אמת האלה באמת גם מחפשים את הטוב שבו. אני גם צריך למצוא את האיש אמת שקיים בתוכי, וגם למצוא את הסביבה של אנשי אמת, שיראו את הטוב שבי, שהם יכולים למצוא את הטוב והתפארות, כמו שהשם יתברך נוהג בנו. כי הרי ברגע, ועכשיו הלימוד הוא גם כזה, שברגע שאם השם יתברך מתפאר בגרוע שבגרועים שבישראל, איך אני לא יכול למצוא נקודה טובה ולהשתבח בכל ולהתפאר בכל אחד שיש? כי בכל יהודי יש נקודה טובה. ואפילו הגרוע שבגרועים אני צריך לראות איך אני יכול לראות בו משהו טוב, לראות בו משהו שהוא טוב בו, כי בוודאי קיים בו טוב. כי בוודאי קיים בו טוב. ואיך אני יכול למצוא איך להתפאר בו, ואיך לשמוח באדם הזה שמולי, אפילו בגרוע שבגרועים. ואת הכל אני משיב לשם יתברך. ככה זה אומר שמה זה הכל אני משיב לשם יתברך? לא משנה, את הבן אדם קומפלט עם כל המעשים שלו, עם כל זה שהוא פגם, כל זה שהוא חטא, שעשה הפך רצון השם, מכל כיוון אפשרי. אנחנו ברגע שאנחנו מסתכלים על הטוב שבו, שאני מוצא את האיש אמת שבתוכי, האיש אמת שבפנים, שאני מסתכל גם על עצמי בטוב, ומתפאר בעצמי, ולא מתייאש מהשם יתברך. השם יתברך מתפאר בי, מתפאר בכל אחד אחר, גם אני אתפאר בכל הסביבה שלי. כל יהודי שאני אראה, אדון אותו לכף זכות, אתפאר בו, אשמח בו, אפילו בגרוע שבגרועים, ובכך נשיב את הכל השם יתברך. בעזרת השם, יהי רצון שנזכה לראות ולהתפאר בכל יהודי, בכל הסביבה שלנו, לראות את הטוב, אפילו בגרוע שבגרועים, לראות את הטוב ולהתפאר בו, וגם בנו בתוכנו, ככה למצוא גם בנקודה של אמת, למצוא את הטוב שקיים בתוכנו, לראות את הטוב שקיים בתוכנו, ולדעת שהשם יתברך תמיד עושה את זה, תמיד, אפילו בגרוע שבגרועים, אפילו הקל שבקלים, אפילו מי שאנחנו חושבים שהוא הבן אדם הכי רשע, הכי פחות, כל עוד יש עליו שם ישראל, הקדוש ברוך הוא חביב בעיני השם יתברך, והשם יתברך מתפאר בו, ולכן אסור לנו אף פעם להתייאש מהשם יתברך, אסור לנו להתייאש אף פעם מאף יהודי, אסור לנו אף פעם להתייאש על עצמנו, ותמיד לשמוח ולהעלות את הכל השם יתברך. אז מאחל לנו בלב אוהב, שנזכה לראות את הטוב בנו, בסביבתנו, ולזכור תמיד שאין ייאוש בעולם כלל. אוהב אתכם מאוד, פרסטיק.